טוב, חלק 5. כאילו הם שאלו איפה נו, הם כתוב שאלו איפה היא, הם כאילו שתיהם בת והבן, שאלו איפה הם, והם עלו למעלה. הם הלכו פה, והם פשוט באו לפה, והם היו בשוק. וכאילו, הם היו בשוק שתיהם. הם כאילו עמדו במקום, הם ראינו מה היא עושה. היא עכשיו הייתה ככה כאילו, עכשיו כאילו הם היו, היא הייתה כזה, מגיעה לה. והיא הייתה כזה, והיא כזה ברחה, הוא רץ אחריה, היא ברחה. היי! מגיעה לה כאילו. היא כזה רצה, אני חייבת לברוח להם, אני מגיע לה. מה שהיא עשתה להשתמש פה. אי אפשר, אני לא יכולה להתחבא פה. איפה אני אתחבא? זה הרון הזה. תחבאו. אי אפשר. התחבאתי. הוא ניסה לעלות. הוא הלך. תפוס אותה. מה שהיא עשתה לה. היא תרגיל את אומרת, מה היא עשתה לה. מנהלת. מה קרה? לא שלי ביי. איפה היא? מנהלת, ראיתי את שירה? כן, היא רגע הייתה פה, למה? איפה היא? היא בחדר הזה. שירה. בואי לפה. חפתי אתך בשור. מה היא עשתה? לא משנה. הוא היה חייב פשוט לתפוס אותה ברמה הגיונית. אני חייב לקחת אותה להרוג אותה. מה היא עשתה? בראש של המנהלת, כאילו מה היא עשתה? ראיתי את הילדה שלה? אני לא רוצה לדבר כאן לשירה. איפה היא? שמה נכנסה לתוך הארון הזה וירדה במעלית הזאת שיש לשם אותו. כלומר, אני חייב להרים בזה. עכשיו את ביתי. לא. אני שואל אותך עכשיו זורית. תראי מה עשית. תראי מה אני אעשה לך אני. כאילו הרביץ היא שהרביץ עליו השקטים. רציתי חלק 6. ביי.